Шалом, хаварим. Айом це ля хрис. Алекрала. Это нахолагичные агралот. Николи ми кутавим, мудрагим вихпатим, миарут, нашкелихаем в ютуб, умамуд, фейсбук. Алят халани, уце ля хелахем, ханука самех. Айом анахну ми нера рави. Шелахем хак шелор. חורף בריא וכמובן להתקדם בתחביב שלנו בהכנת אלכוהול וזיקוק. אז בואו נעבור להגרלה. בסך הכל יהיו שני הגרלות, כמו שאמרתי, אחד מכותבים לערוץ יוטיוב, סאבסקרייבס מה שנקרא, והפרס או מתנה לזוכה אחד. בשני המקרים לשני זוכים, אחד ביוטיוב אחד בפייסבוק, לזוכה ביוטיוב בקבוק של תזקיק המצוין הזה שאני כרגע מצלם, יחסית אותו בדיוק, לא ספציפית זה אלא תיאוריה שאיך עושים את התזקיק סוכר בתוספת של דייסה מ קמח תירס, יש לו טעם מדקדק טיפה ואלכוהול ברמה מאוד גבוהה. לזוכה בפייסבוק, שהוא גם יהיה רק אחד בין הפולוורס, בעצם אנשים שעשו לייק לעמוד, יהיה את הליקר הזה, אפשר לראות, זה ליקר דובדבנים שעשיתי אותו ממש לא מזמן, ליקר מצוין באזור 20% אלכוהול, אולי טיפונת פחות, בין 18 ל-20, וזה המתנה לזוכה בפייסבוק. ומה התנאים? כמו שאמרתי, התנאים מאוד פשוטים, צריך להירשם לערוץ או לעשות לייק, מה שנקרא follow, לעמוד הפייסבוק. בן אדם אחד יכול להשתתף גם בהגרלה ביוטיוב, בין המכותבים ליוטיוב, וגם בין אלה שהם בפייסבוק. זאת אומרת, הוא יכול לעשות סאבסקרייב לערוץ ביוטיוב, וגם יכול לעשות לייק לעמוד הפייסבוק. אני אשתמש באתר רנדום, שהוא בעצם נותן לי מספר רנדומלי. אני אעשה רשימה מכל אלו שהם רשומים בשני המקומות, גם פייסבוק, גם יוטיוב, ו ניגש לאתר, נלחץ, נקבל מספר רנדומלי, וזה יהיה זוכה. אולי היו כאלה ששאלו למה אני עושה את זה, כי בסך הכל כבר שנה אני נמצא בהפצה של הסרטונים שלי, לא מזמן פתחתי גם עמוד הפייסבוק, שנה פעילות מסיבית יחסית, הרבה סרטונים, ויש כבר אנשים אלה שמכותבים לי גם עמוד, גם הערוץ. אני חושב שזה אנשים שאכפת להם ממני, הם רוצים לשמוע, לדעת, וגם אותי, לי גם אכפת מהם, ואני בכיף ממש רוצה לפרגן להם ולהביא להם משקה. ההגרלה תבצע, זאת אומרת אני כרגע מכריז בחנוכה, אבל ההגרלה תבצע בראש חודש או באזור ראש חודש, אני לא יודע מה יהיה לוח הזמנים שלי, הזמן הפנוי לכל הנושא הזה, בראש חודש אדר, השנה הכוונה העברי. זאת אומרת, הכוונה שלי שהגרלה תבצע בראש חודש, ובן אדם מקבל את המתנה שלו לפני פורים. מתנה מצוינת לדעתי, משקה, אם הוא ברמה טובה או לא טובה, זה כבר החליט הבן אדם שיקבל. בנוסף, כמובן, אני על ידי פעולה הזאת רוצה למשוך עוד אנשים, להירשם, וזה בסדר גמור לדעתי, וגם לפנק, אני אוהב מאוד, ויש לי ברוך השם אלכוהול, אני רוצה שאנשים יתאמו, וזה גם הזדמנות להכיר אולי חלק מהאנשים שהם רשומים עליי, ונראה לי שזהו. בואו נעבור ונראה מה זה אומר האתר הרנדום הזה, וזה יהיה ברור איך בדיוק זה יתבצע. הנה אתר הרנדום אורג.
ניתן לראות שיש פה מספר ניסיון נגיד מינימום 1, מקסימום 75, אחרי ג'נרייט, הוא מביא לי מספר. כך אנחנו, לפי הרשימה, נעשה, נלחץ, נגיד 28 לדוגמה, יהיה בן אדם הזוכה. מאוד פשוט, מאוד מהר. וזה האתר רשמי, הנה, רנגוורק. יש כבר חלק מהאנשים שנמצאים לא בארץ אפילו, לפחות אחד מרוסיה, יש אחד לפחות גם, לפחות אני מדבר על יוטיוב, יש שם טבלאות וסטטיסטיקות מאוד טובות, נמצא באזור אמריקה, אין בעיה, אם האנשים האלה יזכו, אני בכיף אשלח להם את זה בדואר, ואז מצטער, יש מצב שזה לא הגיע לפני יום פורים, אבל לפני פסח, כן. זה לא חמץ גמור, בכלל לא, אז אפשר למכור מקסימום. יש ניואנס אחד, שחלק מהאנשים שרשומים ביוטיוב ובפייסבוק, שאני רואה שהם כן רשומים, אבל הם לא מופיעים, זאת אומרת, אני לא יכול לראות מה השמם. מצטער, במקרה כזה, האנשים האלה לא יוכלו להשתתף בהגרלה. ביוטיוב אפשר להגדיר, אם אתה רוצה שיראו את הלייקים שלך וכל השאר, או שאתה תהיה פרייבט, אז האנשים האלה אני לא יכול לראות. באפשרות של האנשים האלו לשנות את ההגדרות, ואז אני אראה אותם. אם הם יתקשו בהגדרות האלו, יכולים לשלוח אליי מכתב פנימי, אני אנסה לעזור. גם אפשר לברר אם אתם נמצאים ברשימה ואני רואה אתכם. כי יש אנשים שלא מודעים פשוט שהם חסומים ואף אחד לא רואה. בפייסבוק גם יש חלק מהאנשים שאני לא יכול לראות. וזה קצת מוזר, יכול להיות שבגלל הסטטוס שלהם מוגדר רק לחברים ולא פאבליק. צריך לבדוק את זה, אבל גם אני מציע לאנשים לעשות בירורים, אם זה כמובן מדבר עליהם ואכפת להם, והם רוצים להשתתף בהגרלה ולשאול אותי דרך המסנג'ר, אם הם נמצאים ברשימה, וננסה לעשות בנושא, אם זה לא, אל תדאגו, תודה רבה עוד פעם. חנוכה שמח לכם, תירשמו לערוץ היוטיוב, עמוד הפייסבוק, תעשו לייקים, ואני מאחל לכולם הצלחה רבה בהגרלה. להתראות.